שלום, שמי דוקטור ליאור נשר, אני רופא מומחה במחלות זיהומיות וברפואה פנימית ומנהל את מרפאת המטיילים בסורוקה. מלאריה היא מחלה שמועברת על ידי יתושים. היא בעצם טפיל שחודר לגוף וגורם למחלות של חום גבוה שיכול להסתבך ואפילו להביא לידי מוות. היום אין לנו שום חיסון יעיל כנגד מלאריה. אם יש חשיפה לאזורים של התפרצות של מלאריה, צריך לקחת טיפול מניעתי בכדורים. מרשם מתאים לכדורים יספקו לכם בעת הביקור במרפאת המטיילים.